תבואי על מה שאני לא צריך להציג שלום לכולם אני משום מה קיבלתי רק שבע דקות לא יודע למה אבל בסדר לא נורא בקידום הבא שלך אני אזכור לך את זה אבל אני גם אעשה את זה בכל מקרה בקיצור רב ואני גם לצערי לא נשאר כי אני נוסע ללמד בקמפוס מהלכה אז אני האמת ממשיך קצת את דבריו של יעקב ואני התבקשתי לדבר על הפן הריאליסטי או, אני רואה שיש פה סטודנטים Uh, מה אתה מחייך? את uh, הפן הריאליסטי, ה... הריאליסטי של המשפט הזה וזה ממשיך באמת את העניין שיעקב אמר, אני אשתדל לדבר מהר, על זה שפסק הדין הוא רעוע כי הוא לא רק רעוע משפטית uh, שזה קטונתי אבל לפחות יש מוסכמה כללית שהוא רעוע מוסרית והוא רעוע מוסרית כי בעצם רוהו אותה אישה פלונית ג'יין רוהו פלונית לא אלמונית שעל שעל בסיסה בעצם נכתב כל פסק הדין הזה היא לימים תהיה האישה הראשון האישה המרכזית המובילה במאבק לביטול רו אבל היא תגיע לזה רק בשלב מאוחר יותר ב-1994 אז למעשה מה שאני חשבתי לעשות בשבע דקות האלה זה לספר כי מה שמעניין בסיפור הזה זה שבסיפור של רו וסיזווייד והביטול שלו בדובס, שלמעשה היו אלה אך ורק נשים לאורך כל הדרך שנלחמו בעד ונגד. אני יעקב מודה לאל כליברל שפסק הדין הזה ניתן, אבל אני אומר שגם לגיטימי היה לבטל אותו. אני מסכים בדיוק מהסיפור הזה, אבל הסיפור היה באמת פה נשים, ולמעשה אנחנו צריכים, לה... אני אזכיר בשבע דקות הללו שלוש נשים בלבד. אחת, אותה ג'יין רו, אותה אה, פלונית אלמונית, שהשם שלה היום אנחנו יודעים נורמה מקורבי. מי שהובילה את זה שרה ודינגטון עורכת הדין המפורסמת אולי גדולת הפמיניסטיות בארה״ב שהיא זו שעבדה בארבע שנים על העתירה של ג'יין רו של רו וסי ווייד, ולימים תהיה יועצת הנשיא קרטר לזכויות נשים והאישה השלישית שאני אזכיר זו השופטת הענקית המשפט רות ביידר גינסבורג, שאנחנו גם באונו התכוונו לארח אותה באחד מהביקורים שלה בארץ, בקמפוס החרדי בנשים, והיא מאוד תמכה ברוב אסיז ווייד, אבל יש לה, אני אגיד בעדינות, אשם תורם בדובס. אז קודם כל נתחיל עם הסיפור המרכזי הזה, וזה פשוט חשוב להבין גם למה בכלל פסק הדין הזה מההתחלה היה בבעיות. והסיפור הגדול היה שאותה נורמה מקורבי, ילידת טקסס בדיוק כמו שרה ודינגטון, נכנסת להיריון בגיל 16, היא במצב נפשי קשה, היא מכורה לסמים, היא כבר ילדה פעמיים. בפעמיים הקודמות שהיא ילדה לקחו לה את התינוק בגלל שהיא הייתה ג'אנקי. היא נכנסת למרכז שהקימה שרה ודינגטון, משפטנית גולה בגיל 29, הוודינגטון סנטר, שטיפל במניעת הפלות בתקופה שהיו באמת תעשיית המסריגות המזוויעות. זאת אומרת, אתה, גיל הזכיר רופאים במחשכים, הבעיה הגדולה הייתה שהיה שם אפילו לא פארה רופאים, שהשתמשו באמצעים ונשים מאות אלפים דיממו למוות, בכל המובנים הכי נוראים שיש. נכנסת אותה נורמה מקורבי, אומרת לה אני רוצה להפיל, אני לא מסוגלת יותר לעמוד בכך שיקחו לי שוב את הילד שרה ודינגטון רואה אישה לבנה, רואה אישה שמתאימה לה לפרופיל, מחתימה אותה וכך יוצא המסע לדרך. ארבע שנים חולפות, מטבע הדברים בארבע שנים הללו נורמה יולדת, לוקחים לה את הילד, היא מנסה להתאבד פעם אחרי פעם ואז בסוף ניצלת על ידי, על ידי איזה כומר, הופכת להיות אישה מאוד דתייה והופכת להיות, ואז כמובן אחרי ארבע שנים, ב-73, בית המשפט העליון נותן את פסק הדין שאפשר להפיל בשלב הזה שהיא הייתה בשני השלישים הראשונים, אבל אז זה כבר לא רלוונטי, היא כבר אחרי הלידה, היא כבר אחרי ניסיון התאבדות אחד, אולי שניים, אני לא זוכר את זה בדיוק, את השנים שלהם, ורצה קדימה. וכמו אה, שאמרתי, הופכת באיזשהו שלב לנלחמת המרכזית, האישה המרכזית שעומדת ליד הכומר שהציל אותה בתנועה לביטול רואו ורק בשנות התשעים, בתחילתן היא מגלה שהיא היא רוהו, היא היא פלונית ויש תמונות מדהימות בגוגל ואפשר לחפש שרואים אותה מחזיקה את שלטים של בטלו את רוהו כשהיא לא יודעת שרוהו פה פלונית פה זו היא והיא כותבת ספר שיחסית עשה הרבה רעש I am רוה אני היא פלונית ביחד עם אותו כומר שמספר את כל הסיפור הזה ומספר למה זה לא מוסרי ועכשיו אני אה, מתפנה מה.. זז רגע מהצד ה.. לצד השני שרה ודינגטון, גם אישה שכאמור הפכה להיות מאוד גדולה יכולה הייתה בקלות לענות לעניין הזה ולהגיד אני מקצר מקצר מאוד להגיד הכל בסדר היא הייתה ג'אנקי אמרתי לה הסברתי לה היא ידעה היא הבינה ובכך לצאת ידי חובה היא כתבה ספר בתגובה שנקרא question of choice שאלה של בחירה שבו היא אומרת נכון לא הסברתי לה היא לא עניינה אותי היה מוטב להקריב אותה ככה היא אומרת במילים האלה תשמעו, טקסנית, כן? זה לא הרבה זה. ואני, אה, אה, ואני ככה צריך לעשות, אחרת אין שינוי חברתי. והיא מסבירה את מה שיעקב אמר, שלמעשה לא הייתה שום אפשרות לשנות את זה דרך הפוליטיקה. כי כבר אז הפוליטיקה הייתה, בטח בטקסס, נגד השינוי. והדרך היחידה שלה הייתה לעבוד דרך בית המשפט, והיא הייתה צריכה שם. והיא גם מכבירה מילים ואומרת גם עם כל הכבוד. נורמה מקובי הייתה עלובה לפני והיא תהיה עלובה אחרי, אני מתפלט למה היא לא התאבדה לפני, אבל זה שהיא התאבדה אחרי זה לא מרגש אותי, וכך uh, מתחיל סיפור בתוך קהילת המשפט האם זה לגיטימי או לא לגיטימי, זה גם משפיע עד היום עלינו פה. אבל מההתחלה, וזאת הנקודה החשובה, מההתחלה, בטח אחרי שהיא נחס, נחשף שהיא הירו, ההתנגדות באה מתוך כאילו, לא כאילו, הובלה על ידי נשים שהתנגדו לזה כמעט מהרגע הראשון, לשני הצדדים. ועכשיו בשתי דקות שנותרו לי אני מגיע לשופטת ביידר גינזבורג. ענקית משפט, אין שאלה, ליברליים מהסוג שאני אה, מקווה להימנות עליהם, רצים אחריה, הייתה אישה עם עבודה מדהימה בתור עורכת דין, 12 השנים הראשונות שלה בבית המשפט העליון היא הגיעה להישגים שאף אחד לא חשב שאפשר להשיג, כי גם שם בית המשפט לא נטע לגמרי לצידה, היא הגיעה להרבה פשרות, כתבה הרבה על מחשיבות הפשרה, ואחרי 12 שנים משהו קרה. והמשהו הזה קרה זה שהיא נהייתה אייקון תרבותי בחוץ. אני אומר את זה ממש ביעף וסליחה אבל בגדול וזה הפך להיות קצת יותר גדול ממנה. ומי שמסתובב בארצות הברית יודע כמה מעריצים את רות ביידר גינסבורג ובחוגים מסוימים צריך להגיד בחוגים מאוד מסוימים מאוד קטנים ניו יורק וכאלה סן פרנסיסקו לוס אנג'לס המקומות האלה. אבל זה גרם לה שגם כשהיא הזדקנה וביקשו אותה גם קלינטון הנשיא גם הנשיא אובמה שהיה הנשיא בפועל, גם הילרי קלינטון וגם הרבה מאוד אנשים ביקשו שהיא תרד מהבמה שהייתה כבר בת שמונים, תרד מהבמה כדי שאפשר יהיה למנות שופט ליברל במקומה והיא סירבה. ואמרו לה, וזה מי שאמר את זה אגב היה מישהו שלא נחשב ליברל, נשיא בית המשפט העליון שראינו את התמונה שלו ג'ון רוברטס שאמר אה, בריאיון מאוד מפורסם, אמר קודם כל, הביע התנגדות לאיך שהתחילה לעבוד בבית המשפט, שזה כבר הפך להיות, פה אתה אומר עוד מבנה משפטי, בפסיקות האחרונות שלה, בשנים האחרונות כבר אין משפט בכלל, כמו שהיא נכנסה בטראמפ בטלוויזיה ודברים מסוג הזה, היה שם בעיה והוא אמר אם היו מתנהגים ככה בתקופת מרשל, שוב אני לא אסביר פה כי אין לנו זמן, הבית המשפט של מרשל לא היה לנו היום כלום כולל לא role versus ווייד. אבל היא התעקשה ולמרות כל הלחצים ולמרות כל זה היא אה, אה, נשארה והלכה לעולמה נפטרה אה, בבית המשפט העליון נפטרה כי היא הייתה אישה יהודייה זה אחד הדברים שהכי חיברו אותה לסטודנטיות החרדיות כי היא סיפרה על המאבק שלה בתור שופטת עליונה על זה שהיא לא תשפוט ביום כיפור זה מאבק שהיא הצליחה להוביל בבית המשפט העליון האמריקאי למרות הפרדת דת ומדינה אה, נפטרה הלכה לעולמה ובמקומה בחר טראמפ והצליח למלא את השורות לעוד הרבה מאוד שנים. אז שוב, אני אי אפשר לדעת אם היא ידעה או לא ידעה, אבל היו מי שהזהירו, אובמה חזר על זה פעם אחרי פעם, ובלית ברירה הוא גם יצא עם זה לתקשורת. ג'ון רוברטס אמר שוב ושוב שאם בית המשפט ימשיך להתנהג בצורה הזאת, אי אפשר יהיה להמשיך הלאה. ואת התוצאה ראינו כאן. תודה.